Don't go so far. Shalom, Shalom. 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 Jesus says Shalom. And Moshe Rabbeinu Shalom. What is Shalom? What is the palm? Like me, how much? Any loim? Sad, sad. Any loim? Okay, we can start here. Okay. אברהם,
משה, אנחנו במדבר ורוצים בני ישראל במצרים. בני ישראל הלכו במדבר 40 שנה. עוד 40 שנה, ואנחנו, כשאני שואל אנשים, יהודים, אני יהודי ישראלי, איך אנחנו אמורים להגיע לדבר על העולם הבינו? מה זאת אומרת? אנחנו אמורים לעשות את המעשים, ולעשות לעשות את היד ותשמעות, אבל כיוון שאנחנו לא יכולים, עצם זה שאנחנו יהודים, כי הגובת הרגית הזאת נותן לנו את הזכאות, זכאות להגיע אליו, בזכות זה שאנחנו יהודים. אבל דיברתי על משה שרוצה להם במצרים, ובמצרים, כמו שאתם זוכרים, מי שקרה, אוקיי, תקנה, מצרים, התבקשנו במחת מחויות לשחק חיים ולמרח קודם של השקופים. מדוע? מדוע היו צריכים לשחות חיה ולמרח קודם, אם בורא אליו והיום כמו פחר, והוא יודע הכל, כל שערה ושערה הראש שלנו, כל תו וכב הגיל שלנו, הוא יודע הכל. למה היו צריכים לשחק חיה? אבל הוא יודע שאנחנו בבית, אבל הוא יודע שכל גם בכור, אבל הוא יודע שאנחנו יורדים. למה אנחנו צריכים לעשות את המעשה הזה, הוא יודע הכל עלינו. התשובה מופיעה בביתרם, נמצא את פסוק נדמלת. והוא כתב, בנשו שאדם, בוחם לחפר. אנחנו צריכים כפרה של דם כדי לחפר. כל עוד אנחנו נדבר על זה, סלול לא נדבר כפרות על קורבנות, כי רק דרך דם אפשר לחפר על חטאים. את השמירה שלו ולעמוד בכל מה שהוא מבקש מאיתנו. אבל היום אין לנו בית מקדש, כמו שאמרתי, היה בית מקדש ראשון, היו מביאים את הצרות שלנו. לא לצלם אותי. כרגיל, היו שופטים, וברגע שהיה אדם שופטת, אדם היה עובר עלינו וכך היינו מקבלים כפרה, כלומר, צריכים לסוי החברים שלנו, לסוי, כלומר, חיה הייתה מתה, עומדות שאנחנו נמות. אנחנו מדברים על המשרד, על היהדות של פעם. והיא היום, אין יותר בית מקדש. אי אפשר להביא את זה לבית מקדש. ולבוא על החטאים שלנו. אז תראו לראות שהיום כל משפחה במשלם ומאוד על עצמה, בכלל בזמן שלנו. איך היום לדעתכם מבקש שאנחנו נחפר על חטאים? אז זה לא שינה כלום במשלם, וכל יש כתוב בתורה נכון. ואתה יאפל את התורה כאילו לפעמה, אמר מי? יש אחד כזה. מי זה ישוע? ויחמי מגיעם. כעת אנחנו נדבר על כך. אנחנו נדבר על ישות אחת, ועל שני רואים. הישות אחת ועל שני רואים. אז אנחנו נדבר על הישות אחת, ועל שני רואים. היא המשיח. והרואים, אולי יפגיע לכם כעובר חוקים לתיאת המשיח, והחבר יגיע, והמשיח יגיע, ואנחנו נראה אותו. אבל אני אולי יפגיע לכם, שסופר בספר דניאל, נשאיר בספר דניאל, תאריך מדויק, בפרק ט', פסוקים כ"ד כ"ז, תקשיב לבית, תאריך מדויק, וכבר יגיע המשיח, ויתחרט, וצדיק, וקרוב, ומושלם, והדברים שהם מתאמים על אשת כאב, ויהיה עולם, ומה שאתם יודעים בספר דניאל מדויק, והתאריך שקרוב בספר דניאל, פרק ט', פסוקים כ"ד כ"ז, כתוב שיגיע המשיח, ויחרד, כלומר, יגיע המשיח, ימות הבן אדם. באותו תאריך, מי הגיע? באותו תאריך שכתוב בספר דניאל, לא הגיע. תשמע, אנחנו עברנו את התאריך הזה. התאריך הזה כבר קרה. התאריך הזה כבר התרחש. מתי זה קרה? תעשו חישוב. ספר דניאל, מתי נכתב ומתי כתוב שם, 70 שבועים. והוא מסתכל על מחרי היום ב', פסוק ב', שאומר כך. ושפכתי על בית דוד ועל יושב ירושלים. ולכן ותחמיאי. ואביתו אליי, אומר הבורא, אביתו אליי את אשר דקרו, וסיפרו עליו כמסבל על העתיד. ואמר עליו כהמר על הבכור. מי זה הבכור? מי זה, תסתכלי עלי אשר דקרו, מי דקרו? שאלה טובה. אז מי זה הרשיח הזה, שבעצם מגיע פעמיים, פעם אחת כבר למות הבורא, שזה כבר קרה, ופעם שנייה, כל מלך תזרר, כל עין תראה, וכל השם קודם, שהוא האדם, שהוא המשיח, שהוא אלוהים, כן,
יש מישהו שבא לקחת את כל ההבנות הללו וכתוב בספר שקשה לראות שהיין ומתים אלה שמתחיל כך מאמין לשבועתנו בשרי הזמן על מי נקלטה ויעל תאונות ובנה וכשרש מרצייה ותפוע לבורי אדם ונראה ולא מרפא ומתחבר נבזה בחדה אישי איש מחלבות ועדמי חיים ומספור פנים ממנו נבזה ולא חשבנו אכן, חולנו לנסע ומצבנו סבנה ואנחנו חשבנו להגיע בפור אלוהים ולנאי תרומה והעיר בפרידה של פשעינו ותפתח מאחרותינו מוסר שתנינו עליו ובחברתו נרפא לנו כולנו חברים, כולנו תוצר פעמים איש לדרפא פעמים והגנה הביאה פה את אבון כולנו חברים, יש מישהו שבורא עולם הביאה פה את האבונות, את החטאים של כולנו יש מישהו אחד כזה יש אחד כזה שלקח את כל ספי הרשות על כל העולם מי זה? חברים, כי כל העם אלוהים את העולם עד כי נתן לבחור את זה ולמען לא יובד כל המאמין בו אלא אם חל חיי עולם, חיי נצח ומי אני מדבר חברים? מי יחידם? מי עלה שמיים בירד? מי עשה רוח בכפניו? מי צער מים בשמלה? מי הקריב כל עשי ארץ? מה שמות ומה שמות בסכנה חמש שאלות שרב קרא עולם יכול לעשות ואז השאלה השלישית אל תפיע עליהם, אל תבוא להם. אני.